אלון לוטרינגר, בוקר טוב לך. בוקר טוב. בן 37, עבדת אותה ב-1982. תגיד לי, למה זה לקח לך כל כך הרבה זמן להיות על קדמת הבמה? האמת שזנעתי, כלומר, היה לי את הפרויקט דימורה, שזה להקה שלי, והיה לי אלבום אחד לפני, אז אני ככה זז, וזה יהיה ככה, זה יהיה גלים כאלה שאני הולך... משקיע כמה שנים בלהפיק ובמקביל לעשות עוד אלבום, ואז חוזר קדימה. איך אתה רואה את השינויים שהובאו לך מאז פריצת הדרך שלך לאלבום ראשון ב-2012? לא יודע, המשכתי ללמוד ולהעמיק ולחפש, אתה יודע, פשוט ממשיך. תספר לנו על הסינגל הראשון שלך, The Maze, מתוך האלבום Ground, כן? ומה היה בהופעה שלך בכלל, בפסטיבל? ההופעה בפסטיבל היא תהיה בעצם ההשקה של האלבום, שאני מאוד שמח על ההזדמנות לעשות את זה פה, בפסטיבל הזה שאני נורא אוהב אותו. זהו, The Maze יצא, והחודש יצא גם כל שאר האלבום, קודם כל בפלטפורמות הדיגיטליות ואחר כך גם בהפתעות פיזיות. וזהו. כמה שירים יש באלבום, ואיפה זה הוקלט? אלבום הוא 8 שירים, הוא התחיל, התהליך שלו התחיל בברלין, באולפן של חבר טוב, שנקרא גיא שטרנברג, אולפן מדהים, שנקרא Low Swing, זה היה אני ואמיר ברסלר שהתחלנו ביחד, ואז לקחתי את זה לאולפן שלי במושב, ובניתי חתיכה. ויש אורחים? אורחים באלבום? כן. מוזיקאים שהם חברים טובים, יוגי, יונתן אלבלק, יוזי רמירז. אז אתה מופיע ב-13 לנובמבר 2019 בשעה 22:30 בקאופמן. אני מאחל לך בהצלחה בפסטיבל. תודה רבה. תודה רבה לך, אלון.